שלום, היום אני אראה לכם את סקייבלוק סרווייבל שלי, את ההתקדמות שלי עד עכשיו. חשוב לציין שזה הסרווייבל הראשון שלי, אז זה לא אמור להיראות יפה כמו של קפטן ספארקלס וזה. כאילו, זה הראשון שלי, אז בלי תגובות קשות. מה סקייבלוק סרווייבל, בעיות טאון קני, דו שלוש שתיים. כאן יש לי חווה קטנה של פאמקין ומלונס. כאן אתם יכולים לראות מה זה החווה, קקטוסים זה. פה שמתי מלון שבינתיים לא גדל. כאן עשיתי בית כי זה אחת מהמשימות לעשות בית קטן, אז הנה. כאן זה הסקייפול הלא פעיל בינתיים, כי הבאה היא תקופה קשה של עידן קרח, אז קפה לי כל המים שם ואין לי דרך לעלות עוד, כי אין לי כוח לחצוב, אז עד שאני אחצוב בינתיים סגור. כאן עשיתי ביתן קטן למפלצות, יש הרבה קריפרים שאני אוהב, למרות שהם מתפוצצים עליי הרבה. כאן אני קריפר בעצמי, תראו. איזה קריפר יפה אני מאחור, והנה אני, הסקין שלי. כי אני פשוט אוהב קריפרים, אני המפקד שלהם. כאן סתם קומה תחתית שעשיתי למקלט ש... אם יתקפו את הבית שלי מפלצות, אני אתחווה כאן. וזהו בערך, זה הצ'סטים שלי. כאן עוד צ'סט. זהו בערך, כאילו, תגידו לי מה דעתכם יחסית לסרווייבל ראשון. זה לא הסקייבלוק סרווייבל הראשון שלי, זה ראשון בכללי. אז תגידו מה נראה לכם. טוב, תודה שצפיתם.